שלוש שנים מוחזק אברה מנגיסטו בידי חמאס ברצועת עזה. בשבוע שעבר יצאו בני משפחתו לארצות הברית כדי לרתום את הקהילה הבינלאומית למען שחרורו של הבן. רונן מירב, חברו לקורס הטייס של הענבת השבוי רון ארד, נרתם גם הוא למאבק הזה והוא איתנו. רונן, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. רונן, מה מביא אותך ומה מביא אתכם בעצם, החברים של רון ארד, להירתם למאבק הזה למען שחרורו של אברה מנגיסטו? אנחנו אכן חברים של רון ארד, חבריו לקורס הטייס, מלווים את סיפור השבי של רון כבר 31 שנה. וצברנו במסגרת הליווי הזה הרבה מאוד תסכולים, כאבים וקשיים. וכששמענו על משפחת מנגיסטו ועל המקרה של אברה, חשבנו שהדבר הנכון הוא שאנחנו נרתם לטובת הדבר הזה ונביא מעט מיכולתנו וניסיוננו כדי לעזור למשפחה ולתמוך בה. מדובר במקרה של אברה באדם פגוע נפש, לוקה בנפשו, חסר ישע. מדובר במקרה הומניטרי של אדם שאינו אחראי למעשיו ובטעות, ללא שיקול דעת, חצה את הגבול ונפל בידי החמאס. גופים אחרים שנתקלים במקרה הומניטרי יודעים בדיוק איך לנהוג במקרה הומניטרי, ובמקרים כאלו של אנשים שטעו בדרך, כן, אפילו הרשות הפלסטינאית הועגת להחזיר אותם לידינו. החמאס מחזיק אדם חסר ישע, פגוע, חולה, ובאופן ציני ואכזרי מנצלת את מצבו. אנחנו חשבנו שזה המקום שבו אנחנו צריכים לבוא ולתרום ולסייע למשפחה שנמצאת במצוקה קשה, אין לה את היכולת והכלים להתמודד עם מקרה כזה מורכב, נמצאת בשולי החברה הישראלית, ואנחנו חושבים שהמקרה של אברה איננו המקרה של משפחת מנגיסטו, כן, אלא הוא המקרה של החברה הישראלית כולה. ואתה נמצא בקשר, ולכן, גם אתה נמצא בקשר גם עם אחיו, עם המטה של המאבק לשחרורו, שאגב יצאו בימים האחרונים לארצות הברית. אתה יכול לספר לנו קצת מה צפוי, כן, שם? כן, בוודאי. אנחנו החברים של רון הצטרפנו לקבוצה שאני אומר שבראשה עומד יובל דיסקין, ראש השב"כ לשעבר, שקיבץ סביב המשפחה וסביבו קבוצה של ביטחוניסטים, נקרא להם, כן, ואת הקבוצה שלנו, של החברים, ועוד פעילי מאבק ואנשים מהעדה האתיופית שמלווים את המשפחה במהלך הזה. המשפחה יצאה לארצות הברית בשבוע שעבר כדי להיפגש עם הקהילות היהודיות, כדי להביא את סיפורו של אברה לגופים מעבר לעולם שיודעים ומחויבים לטפל במקרים הומניטריים. הם נמצאים כרגע בלוס אנג'לס, שם הם פוגשים קהילות יהודיות, נמצאים בכנס של ה-GA, שהיום אחר הצהריים לפי שעון לוס אנג'לס, אמור לנאום שם נתן שרנסקי, ראש הסוכנות. משם הם אמורים להמשיך לוושינגטון ולהיפגש עם אנשי ממשל, ובסוף המסע הם אמורים להגיע לניו יורק ולהיפגש באום, כן, עם השגריר דני דנון ועם אנשי הקונסוליה, והכל כדי להביא לידיעת העולם כולו וגם לידיעת הציבור הישראלי, כן, את סיפורו של אברה מנגיסטו ואת הצורך הדחוף אחרי שלוש שנים ויותר בשבי לקיים את מצוות השבת שבויים הביתה ולהחזיר את אברה לחיקנו. רונן מירב, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. לילה טוב. תודה רבה לכם.